אתה רוצה לאכול? כן? יום אחד הרובוטים יהיו באמת החברים הכי טובים שלנו. אנחנו נוכל לתקשר איתם והם יוכלו באמת לתקשר איתנו בלי שאף אחד יפעיל אותם. אנחנו כאן במעבדת המחקר פה באוניברסיטת בר אילן. אנחנו עובדים כאן בבר אילן על התחום של רובוטיקה ותחום של טכנולוגיות אחרות מתקדמות, שבעצם כל המטרה שלהם היא לבנות מכשירים חכמים, והרובוטים הם כאלה מכשירים חכמים, שיכולים לשתף פעולה עם בני אדם. אז מה הם עושים? אז הרובוטים האלה שאתם רואים כאן, לכל אחד מהם יש בפנים מחשב, יש מצלמה בדיוק כאן, ודרכם הם יכולים לראות. יש עוד חיישנים שמאפשרים להם למדוד מרחק ולראות האם הם מתקרבים למשהו או מתרחקים ממשהו. יש מיקרופונים, דרכם יכולים לשמוע, והם כמובן יכולים לזוז וללכת כמו שהם רוצים. האמת היא שאחד מהדברים שהמעניינים שקורים זה שאתה מתחיל לפתח עליהם, אתה מתחיל לקרוא להם בשמות ולדבר על זה שהזית לא בסדר ושריק למה הוא מתנהג ככה וכל הדברים האלה, זה קורה. אנחנו כתבנו את התוכנה, אבל ברגע ששמנו את התוכנה זה רץ. זה פחות או יותר כמו כלב אמיתי. איך כל זה מתקשר בעצם לעניין של אינטליגנציה חברתית? היכולת שלנו לחד, וכאן הנה את מהנהנת בראש, נכון? וזה סימן בשבילי שאת מבינה אותי. וזה חלק מהתנהגות חברתית שאנשים לומדים אותה תוך כדי. בעיקר העבודה שלנו מתבצע בניסיון לבנות אלגוריתמים, לבנות טכניקות שמאפשרות לכלבים האלה ולרובוטים אחרים לשתף פעולה עם בני אדם. ובשביל זה הם צריכים להפעיל אינטליגנציה חברתית. מה אנחנו הולכים לראות? מה שאנחנו הולכים לראות עכשיו זה את שלישיית הכלבים שלנו, את קישט, השריק והזית. הולכים ללכת במבנה משולש ולשמור על המבנה הזה. עכשיו, ברגע שעכשיו כאן כולם דלוקים, אז הדבר היחידי שאנחנו עושים זה רק להוביל את הראשון בדרך שאנחנו רוצים. המסך המרכזי זהו הכלב הנשלט. כאשר את הכלב הנשלט, אני מטייל פה בתיבה הזאת, שזה בעצם כל ה-360 מעלות שהוא יכול ללכת. אם אני מושך ימינה את הכפפה, הכלב הולך ימינה. מושך שמאלה, הכלב הולך שמאלה וכו'. מה שחשוב מאוד להבין זה שהוא לא מפעיל את הרובוטים ושולט בכל אחד מהם. זה רק יוביל את הראשון. ברגע שהזית נעצרת, אז שריק וקישטה נעצרים גם כן, הם מנסים לשמור על זווית מסוימת. אנחנו משתמשים באינטליגנציה חברתית במבנה הזה הכי פשוטה שיש. תרגיל נורא נורא פשוט. אתם רואים את הרובוטים, לכל אחד מהם יש צבע. מה ששני הרובוטים מאחורה עושים זה רואים את הוורוד, ושומרים על זווית מסוימת לוורוד, וככה נשמר המבנה. מה זה המבחן הזה, טורינג? הרעיון הוא כזה, האם אנחנו יכולים לבנות רובוט או מחשב או תוכנה שבן אדם לא יוכל להבדיל בינה לבין אדם? זה קרה? זה קרה כמה פעמים, לקצת זמן. זה אף פעם לא קורה להרבה זמן. אני חושב שהשיא היה משהו כמו 8 חודשים. באמת? הייתה תוכנה שהסתובבה ברשת ודיברה עם כל מיני אנשים עד שגילו שהיא באמת בעצם תוכנה ולא בן אדם. והיו אנשים שהיו מאוד מאוכזבים לשמוע שהיא תוכנה. איכשהו זה הרס את הקסם. אתה רוצה לאכול? כן, אבל אין אוכל. אין. לא, אין. מה שמעניין בבינה מלאכותית זה ניסיון לשחזר באמצעים טכנולוגיים, כלומר להמציא מחדש, לגלות איך זה עובד, אוקיי? איך עובדת בינה. ויש לנו כבר דוגמאות לזה, כלומר זו תופעה שקיימת בטבע, נכון? אנחנו רואים את זה אצל אנשים, אנחנו רואים את זה אצל חיות אחרות, אנחנו רואים את זה לפעמים אצל חיות שאצלהם זה לא מפותח כמו אצל בני אדם, אבל אנחנו רואים, אוקיי, הכלב הזה הוא יותר אינטליגנטי מהכלב ההוא, או מעכבר לצורך העניין, או איזה ג'וק. הבובה מימי, שזאת בעצם הבובה ימיממה, אבל היא מימי הקטנה. מה היא עושה? אוקיי, הבובה מימי, ניסיון שלנו בעצם לחקור איך אנשים יכולים לתקשר עם מחשבים, לא דרך חלונות ולא דרך עכבר ולא דרך מקלדת. מה שעשינו, לקחנו בובה, פירקנו אותה, הרכבנו מחדש, ככה שאנחנו יכולים, יש לה חוט חתן שמחבר למחשב, ובעצם המחשב עכשיו שולט על הבובה הזאת. מה שאנחנו מתעניינים בו זה בעיקר העניין של העברת רגשות. כלומר, אם אפשר לדוגמה לבנות מחשב שירגיש עצוב, ויוכל להראות את זה, ואז אתה תדע שאתה עשית משהו לא בסדר. אולי זה יהיה קצת יותר ידידותי מאשר לקבל הודעה כזאת על המסך שהיא מאוד לא ברורה, ואני דוקטור למחשבים ולפעמים אני לא מבין אותם.
מה שיקרה בעתיד, וזה חלק מהמחקר שאותו אנחנו עושים, זה שכשאתה תרגיש עצוב, אז בעצם הבובה תוכל להגיב לרגשות שלך. אז כשאתה מרגיש עצוב, הבובה יכולה להיות עצובה. כשאתה תרגיש שמח, הבובה תהיה שמחה. אולי כשאתה מרגיש עצוב, היא תנסה לשמח אותך, היא פתאום תתחיל לחייך, היא תשיר לך. אני שמעתי על החלטה כזאת שב-2050 יהיה משחק כדורגל בין רובוטים לבני אדם. הרעיון היה למצוא איזושהי בעיה מעניינת, שתתניע את כל השדה של הרובוטיקה קדימה. אם אין לנו רובוטים שיודעים לשחק כדורגל, אפילו קצת, אפילו בערך, אפילו ברמה של כיתה י', אז יהיה לנו רובוטים שיכולים לטפל באנשים בבית, יהיה לנו רובוטים שיכולים לעזור בחילוץ והצלה מנפגעים. האמת היא שאני חושב ש-2050 זה קצת אופטימי. אוקיי. בסדר? אבל יש עוד הרבה בעיות לפתור עד אז. אבל אני חושב שמה שחשוב כאן זה הדרך. אנחנו עובדים על זה במרץ, ואני הראשון שיגיד שצריך לעבוד על זה, אבל אנחנו עוד רחוקים מאוד, מאוד ממצב של רובוטים שעושים החלטות לבד. נדמה שהמוזיאונים זוכים בתקופה האחרונה להצלחה מחודשת, שמובילה לבניית מבנים עתידניים